מכירי את האנשים האלה ליאת? היי, אני מכירה את האנשים האלה שככה, הם הולכים בערב, והולכים, זה בסדר? אז קודם כל מצוין ללכת בכל סוג של הליכה, היא טובה לנו. זה לא סבבה בברכיים, הליכה מהירה, הליכה... אז קודם כל אני רוצה להתחיל מאחריות, אם כבר אנחנו מדברים מאחריות, אז אנשים שמתחילים, קמים בבוקר ואומרים, היום אני לוקח אחריות על החיים שלי ומתחיל דף חדש, הם בדרך כלל מתחילים מאוד בקיצוניות, הם מתחילים באימונים מאוד אגרסיביים, בדיאטת כסח, ואימונים כאלה קשים מאוד להתמיד בהם. אני דווקא מכירה אנשים שאומרים, אני אתחיל היום, אני אתחיל לעשות הליכה. מתקשרים לחברה או זה, ומתחילים ללכת. הבעיה היא שההליכה הרבה פעמים הופכת לפטפוט. גם זה נכון. הליכה כזאת... אני אגיד לך מה הבעיה העיקרית, שאנשים מאוד מבולבלים, כשהם מחליטים מה לעשות, הם לא יודעים מאיפה, איפה להתחיל, מה נכון, מה לא נכון. אז קודם כל, לצעוד, זה אחד הדברים החשובים והבריאים, לא רק לירידה במשקל ולאזן את הקלוריות של הגוף, אלא גם מונע מחלות, מחלות לב, מחלות שומנים בדם, כמה הליכה אני צריכה מונע לעשות? דיכאונות, כל כך הרבה דברים שבאמת יכולים למנוע, וכמה מבחינת כמויות. אני רוצה להתחיל קודם כל מסוג של הליכה. קודם כל להכניס את זה כאורח חיים. חצי שעה כל בוקר. מי שלא יכול בבוקר גם בערב, זה בסדר. ברור, אבל זה צריך להיות מין משהו שהוא דרך חיים, כמו שאנחנו ישנות, מתקלחות, אוכלות, צריך להיות חלק מסדר החיים שלנו. מבחינת כמה, אנחנו לפחות חצי שעה. זה משנה אם אני הולכת מהר או ריצה? הליכה, תראי, ככל שאנחנו נלך יותר מהר, אז אנחנו גם נגמור יותר קילומטר. בעיקרון מה שחשוב זה המרחק. אם אנחנו הולכים יותר... המרחק שיהיה אותו מרחק. בדיוק. כשהמרחק יהיה מאוד יחסית, אנחנו נציב לעצמנו איזשהו מרחק, נגמור אותו, וככל שנלך יותר מהר, נגמור אותו יותר מהר. בוא ניקח אחריות. נכניס לשגרת היום שלנו קצת אימון. מוזיקה, אפשר? רגע. לפני זה. מה שאני רוצה לעשות עם המוזיקה... בוא נלך, תוך כדי הליכה. לא, זה לא הליכה, זה סוג של אימון שאנחנו יכולים לעשות אותו גם בבית. אוקיי. גם אני מדברת פה על חייב משהו... לצאת. כן, זה אימון גופני. אנחנו מדברות על אימון גופני, הליכה, אבל אפשר כל דבר שמפעיל לנו את הגוף. ואם יורד גשם בחוץ, או חם מדי, ויש לחוץ. ואנחנו לא רוצות ללכת לבד, אז אפשר פשוט להפעיל את המוזיקה בבית. בבקשה, אז תפעילו פליי. ולהעביר משקל קצת מצד לצד. כן? כן. להעביר משקל. אני מעכבים. אז... כן, כי אני בדרך לעבודה, והיא פנה לי במקרה רבע שעה. אז לא, אז להוריד נעליים. אם את בבית, אז להוריד נעליים, להיכנס לאווירה של, באמת של ספורט. לגעת בישבן, עכשיו אנחנו מתחילים, ככל שהתנועה היא יותר גדולה, גם של הידיים, אז הדופק עולה יותר מהר, ואנחנו מתחילות, חילוף החומרים הופך להיות יותר מהיר, אנחנו מעלות את הדופק יותר מהר, אז אפשר גם להוסיף לזה ניטור. אפשר להוסיף ידיים מעלה. כל הזמן, נכון, אנחנו מדברות על זה תמיד. יש אימונים כאלה, אבל אנחנו לא רוצים לעשות את זה בבית, באמת להיכנס לאווירה ספורטיבית. עכשיו, מכאן אפשר להוסיף ברכיים גבוהות מעלה, אפשר להוסיף לזה ריצה קלה, ולחזור כל פעם על אותם תרגילים. ריצה קלה עם התנגדות ברכיים, להוסיף לזה הליכה. שזה מאוד מעלה את הדופק. זה מעלה מיד את הדופק, כמו שאת מרגישה, אנחנו מתחילות להתנשף, ואנחנו לא רוצות אבל לעשות את זה 5 דקות. אנחנו צריכות למצוא לנו איזה שהם תרגילים מאוד פשוטים, לא צריך יותר מדי להתחכם ולעשות צעדים מיוחדים. הליכון זה כבר, אם אנחנו כן הולכים להליכה, אז זה כן חשוב, באמת, בשביל להתמיד. לא, אבל אנחנו יכולים להתמיד. עם מוזיקה טובה. אבל אם אנחנו שמות מוזיקה ומתחילות להפעיל את הגוף, אז כמובן שזה חלק מהפעילות הגופנית שאפשר לעשות.